אנחנו נותנים שירותים לבתי עסק, למוסדות פרטיים וציבוריים, וכמובן ללקוחות פרטיים למעלה מ-13 שנה. ההתמחות העיקרית שלנו היא ניקיון והחזקת משרדים ומוסדות. אנחנו משקיעים מאמץ רב בהדרכת עובדים מקצועיים ואמינים, אותם אנו בוחרים בקפידה. אנחנו מקפידים מאוד על הפרטים הקטנים ושואפים לשלמות, זאת ללא ספק אחת הסיבות למוניטין שצברנו במשך השנים. תראו למשל את המקרר מבפנים, או את המסגרת של התמונה. כשאנחנו מרימים את שפופרת הטלפון במשרד, תמיד נעים יותר כשהיא נקייה ומריחה טוב. אצלנו לא יקרה שתזיזו חפץ בשולחן העבודה שלכם ותגלו אבק מתחתיו. דבר ראשון שאנו מבצעים אצל כל לקוח חדש זה ניקיון יסודי וטוטלי בהתאם לסטנדרטים שלנו. בין לקוחותינו משרדי פרסום, משרדי הייטק, מחשבים, מערכות עיתונים, רופאים, עורכי דין ועוד לקוחות רבים מהמגזר העסקי והציבורי. צרו איתנו קשר ונשמח לתת גם לכם שירות עסקי ומקצועי ברמה אישית.